ככה, כן? טק טק. העניין הוא ש... אתה לא רודף אחרי עצמך. אתה כבר עצמך. אלא, אם מנקודת המבט של המחשבה, אתם מחפשים חוויה. זה מחדש, ואי אפשר לעבוד מזה של לחפש חוויה, אלא כל פעם מחדש לתת לזה להתגלות. אוקיי, ואיך זה מתגלה? דווקא הם לא מחפשים. כשהמחשבה נעלמת. הרואה פשוט רואה את עצמו. והרואה והנראה לא נראים אותו דבר. כי כשיש נראה, הנראה מאמין שהוא הרואה. כשיש נראה, הנראה מאמין שהוא הרואה. כי הנראה הזה רואה אובייקטים. הוא רואה תחושות. הוא חושב על מחשבות שכבר אינם. הוא רואה את האובייקטים של העולם דרך השמיעה, מישוש, ראייה. אז הנראה חושב שהוא הרואה. ואז הרואה כאילו לא נראה. רק הרואה תמיד רואה את הנראה. אין מצב שהרואה מפסיק לראות את הנראה. זה אומר לחשוב שאני במצב מסוים לא מודע. איך אתם יודעים, או מי מודע למחשבה הזאת? הרי לחשוב שאני לא מודע, זה מחשבה. מי מודע למחשבה הזאת כשהיא הופיעה? לא אחרי, כשהיא מופיעה. אז איפה האשליה? כשאני חושב ומזוהה ומאמין שאני ישות נפרדת, אז מבחינתי זה הדבר היחידי שהוא ממשי. ואז זה שרואה אותו שזה אני, מבחינת הישות הנפרדת, לא קיים. ואז הישות הנפרדת היא מוכיחה שהיא אמיתית בזה שהיא אומרת חוויתי תחושות, הנה הזדהות, זה שגויה. תראו, המחשבה שמזוהה עם עצמה מנסה להיפטר מההזדהות השגויה. תגידו לי איך זה יכול לעבוד. בוא אני אתן לגנב תחפושת של שוטר ויגיד לו עכשיו, תהיה שוטר טוב. יגיד לי, בטח, אני אהיה מה זה טוב. עכשיו יותר קל לי לגנוב. יש לו הסבעה. כן. אז איך בכל זאת זה קורה? מה קורה? הזדהות השגויה נעלמת זה רק ככל שאני חווה את עצמי ברציפות יותר. יש מצב שאת לא מודעת לעצמך? אתם צריכים לבחון את זה באופן... הנה, הרגע אמרת שכשאני מאמינה שאני ישות נפרדת גוף פיזי, אז אני לא יכולה לראות את זה שאני באמת מודעות תאורה. משהו שם לא מאפשר לי לראות את זה. אז... כי את נמצאת, את חושבת שאת פה? כן, בדיוק. ואת רואה את זה. נכון. עשיתי ככה. אז... רק את לא פה. את רואה את זה. אוקיי.
הרבה פעמים, אבל אתה אפילו לא יכול לראות איפה אתה נמצא. גם זה מבלבל. אם יש לך תגובה, אז אתה יודע איפה אתה נמצא. אתה יודע שאתה במקום הלא נכון. אני לא בטוחה. היום חוויתי שעשיתי עצירה. ובעצירה... איך בדיוק עשית עצירה, רק לפני שאת ממשיכה לתאר את זה? כן, אה? אני חוויתי שעשיתי עצירה. איך בדיוק עשית את זה? התיישבתי והתמקדתי... אני, כן? ניסיתי להתמקד. אוקיי. את אומרת, אז... עצרתי. אז זה שהתיישב, בכלל היה לו קשר עם המחשבות? זה שהתיישב? היה לו קשר עם המחשבות. לאט לאט בוחנת, היא לומדת להסתכל פנימה, לבחון, באמת להסתכל. התחושה היא שהמחשבה אמרה לשבת, אבל אני לא בטוחה שזה מה שקרה, אני מנסה לראות, כי בת עינה, מהרכב, או איפשהו, הלכת. כן. איפה המחשבות? הם הלכו ביחד עם הגוף, או הם היו במקום אחר? או הם היו כבר פה? הם היו פה, לפניי. הם היו. כי מה חשבת? כל מיני. אוקיי. אתה מתכוון מבחינת מחשבה מה חשבתי, לא... כן. פיזית הגוף עלה. כן. והמחשבה יכולה להיות הייתה קדימה כבר. נכון. מה זה אומר מחשבה קדימה? חשבה איך היא תיכנס. מה היא תעשה? יכולה גם להיות אחורה המחשבה. זה אחורה. על סמך פעם זה אחורה? זה הכל אחורה, רק זה נראה לכאורה שזה קדימה. זה הכל אחורה. על סמך מה? על סמך מה שקרה. אוקיי, אוקיי. זה הכל אינה אחורה. אוקיי. לזיכרון. רק זה נראה קדימה. נכון. נכון, אבל זה בעצם, כן, ברור. אינה אחורה, היא לא נעה לשום קדימה. כן. רק כטרמינולוגיה, אנחנו בהתחלה נזהה ונגיד היא נעה קדימה. כן. רק כי בעצם נעה אחורה לזיכרון. כן. אז הגוף והמחשבה הם בדיסוננס, תשימו לב. גם הגוף לא שואל כלום לגבי המחשבה. נכון, אתה לפעמים עושה פעולה מסוימת, ואתה קולט בכלל שהמחשבות שלך במקום אחר, שזה כאילו אוטומט, זה משהו אוטומטי עושה את זה, זה לא... נכון. פתאום קולטת, אפילו בנהיגה. נהיגה. אני קולטת שבו. לא תחברת את הדרך. אני כל פעם אומרת, יש מישהו למעלה ששומר עליי. חלמתי כל חצי מהדרך. זאת אומרת, אין בכלל... זה מראה לכם שאפשר להיות בלי מחשבה וכל הפעולות קורות לבד. רק ההבנה הזאת, ההבזק הזה, מאפשר לתודעה להפנים שהאדם יכול להיות ללא שום מחשבות וכל הפעולות שהן כבר מכניות יקרו לבד אוטומטית ויש משהו שפשוט, שהוא חלק בתת מודע שפשוט יפעיל את כל המערכות. כמו בנהיגה. את אומרת שזה משהו מלמעלה, זה לא שום דבר מלמעלה. זה חלק שכבר מודע או יודע את זה, והוא נכנס, הוא כמו טייס אוטומטי. מה קורה לטייס האוטומטי הזה כשפתאום יש מצב חירום? גם, יש תגובה. יודע מה לעשות. וכשזה על טייס אוטומטי, התגובה היא לא איטית יותר? כן. כי
במצב חירום, האוטומטי לא עובד. אז המחשבה חייבת לחזור, וחייבת להיות יותר נוכחת. זה הדילי, זה העיכוב שקורה, שהיא חוזרת. אוטומטי זה דברים שהם רפטטיביים. מצב חירום זה בדיוק. הוא לא רפטטיבי. למרות שאפשר לאמן את התודעה להגיב למצבים חירום, אם מתרגלים אותה הרבה. אז זה יהיה אוטומטי. אדם לא ישים לב, אחרי האירוע יקלוט איזה פעולות יתרחשו. אני יכולה להבחין שבזה שלפעמים זה טוב שיש שזה על טייס אוטומטי ולפעמים זה לא טוב. בואו רק נחזור ולהבין שאפשר שהיא תהיינה פעולות. הפעולות קורות בלי מחשבות בכלל. מה זה אומר? החשיבה שמזוהים איתה. כי ההזדהות הייתה עם משהו אחר, נכון? כן. זה אומר, קרו פעולות, וההזדהות הייתה עם משהו אחר. כשההזדהות נעלמת, אותן פעולות יכולות להמשיך לקרוא, ואין לך מחשבות. אין הזדהות, יש רק את עצמך. ואז קל להפנים שיכול להיות המצב הזה, כי חווים אותו כשאתה חולם גם ככה. נחזור הגוף, לא שואל את המחשבה איך להיות, נכון? זה אומר, כשאני חושב אני עצרתי, ואני מתאר שאני הגוף, אני לוקח בעלות על הגוף. רק אני לא שם לב שיש פה משהו שהוא לא אחד. הוא לא אחד. ואז נחזור איך את באמת עצרת. גוף פיזית עצר. אז איך נוצר בעצם החיבור הזה בין המחשבה שעולה לפעולה של הגוף? כי יש איזשהו, זה קורה אחד אחרי השני. נכון, היא מנחסת את זה. כמה פעמים מזיזים, כן, את הידיים, ואת לא חושבת שאת מזיזה אותה. אחרי זה, תגיד, אני זאת שהזזתי את הידיים. רק אם אני, לפעמים אני תופס את האדם של אותו, אתה שם לב שאתה זז? לא שמתי לב. זה נראה כאילו שזה קורה בו זמנית, אז איפה הקישור ביניהם? כן קיים קישור, כלשהו. ישנה מערכת יחסים. זה הקשר שהמחשבה עושה עם הגוף. אני הגוף, והנה, הוכחה לזה, כשאני מזוהה עם מחשבה, יש ישר רגש, תחושה פיזית בגוף. נכון. יש תחושה פיזית בגוף, אני לא אוהב את זה. או כן אוהב את זה. הנה, אז יש קשר נכון. ביניהם. איזה קשר יש? חוץ משהמחשבה מגיבה לתחושות של הגוף, איזה עוד קשר יש? אבל בואו נחזור למצב של הישיבה. כן. אוקיי? כן. עולה מחשבה ורק אז יש ישיבה. יש פעולה של הגוף, נכון? את שואלת? חשוב לבחון. ככה מתחילים לבחון על האמת. היא לא לוקחת, ברגע שאתה לא לוקח for granted, כל מה שקורה, אתה מתחיל לבדוק באמת איך הדבר הזה, זה כמו מתחיל לפרק את השליה הזאת, מפרק אותה לגורמי, ואז זה מתגלה. מה שנראה כל כך ודאי וברור כמובן מאליו,
פתאום אתה לא בטוח. בוא נסתכל על זה, בוא נראה מה באמת החוויה. כי כל אחד יש לו לבחון מה החוויה בתוכו. לא מה שהוא עכשיו לומד כאיזה רעיון. שאלתי אם קודם קורית מחשבה ואז הגוף מתיישב בעצם. כשהמחשבה אני צריכה לעצור. כן.